שבן אדם, זה שבן אדם, לא יודע... ערב שיח שהסלוגן שלו זה מי שנכנס אהב מרבים באהבה. יגיעו לערב הזה מדריכים, צוותים, נציגים מכל תנועות הנוער בעיר, מקבוצות מנהיגות, מועצת נוער בעיר, ובעצם יבואו לשוחח על מה שעל הלב שלהם. הכנו להם באמת ערב מאוד מעניין, ככה קבוצות שיח שונות שהולכים באמת להעלות את כל מיני אירועים בוערים שקרו בארץ שלנו בתקופה האחרונה, אם זה רצח שהיה ברמלה על חנייה, אם זה דקירה של נער להטאבי בתל אביב, באמת אירועים שבעיניי מכוננים ועם הרבה שנאת חינם, אם אפשר לקרוא לזה ככה. ומהצד השני אנחנו הולכים להציג כל מיני רעיונות, לדברים מאוד יפים שהישראלים גם עושים, לדברים של אהבה, של נתינה, סבלנות, הפנים היפות של הישראלים בחול ובארץ. ואני מאחלת לנו שיח נעים וחשוב ומשמעותי עם הרבה נקודות למחשבה. נגיד זה ככה, חברה ישראלית זה אחת החברות הכי מורכבות שלך. מה שמאחל אותנו כאן זה עצם הייחוד שלנו כאן, זה דבר מורכב. מה שמאחל אותנו זה דבר עוד יותר מורכב. ואני חושב שאחת המטרות המרכזיות של לשבת בערב כזה זה בדיוק הביטוי משנכנס אב מרבים באהבה. כלומר, היכולת שלנו להצליח, לנהל שיח מורכב בתוך החברה הישראלית ועדיין לא לשרוף את הבית. אבל אני חושב שהנקודה האמיתית היא שאנחנו ממשיכים להתפתח, ואם בסוף ממשיכים להתפתח, אנחנו נדע להכיל האחד את השני. זכינו להגשמת חלומו של ז'בוטינסקי, ואנו חיים את החלום אזרחים במדינת ישראל, להיחלנו 2000 שנה. ברמת היתרון שחשבתי איך לעשות את זה, אז הקונספט מתמקד על דברים אקטואליים שקרו כאן בזמן האחרון במדינה, כל מיני דברים שמציפים הרבה שאלות, מציפים הרבה השקפות עולם שונות כלפי אותם מקרים, אז באמת אותם אנחנו רוצים להציף ולדבר עליהם. בן 16 נתקר בכניסה למקלט לנוער גאה בתל אביב. מצבו קשה. הנער שהתגורר במקלט ברחוב יחיעם הספיק לספר לחופשיים כי אחיו דקר אותו בשל נטייתו המינית.